אופניים, את הגלגל של האופניים, התחלתי ללכת ברגל. יש מה זה מלא צמחי הבאר שבע? כמו, הגעתי לאיזה עץ תותים. אני דפק בתותים. וואי, איזה מתוקים, חבל הזמן. שום. צוטון. צוטון. תקשיבו איזה פרי. איזה פרי של קיץ. וואו. מתוק, מתוק, עסיסי. חבל הזמן. בדיוק מה שאני צריך עכשיו בחום הזה. הלכתי והייתי כזה מעוך, עצרתי לעשות פיפי, מה אני כועת. מפץ הזה. פשוט תענוג. מלא מלא תותים. זה העונה. כי האדם את השדה, אה? איזה ממש טעם. של ריבת תות. נכון, תמיד מסופר, מספרים. בספר שקראתי עכשיו בנרקיס וגולדמונד שלא היה מה לאכול ואז הוא הלך ליער ביער מוצא כל מיני תותים ורוחמניות ומזה מחיה את נפשו אוי, השתבח שמולד אוריה oh yeah.